אתם חושבים על מה שאני חושב? אם אתה חסר מה שאני חושב. נחזיר את המדינה מחדש. נכון, נחזיר את המדינה, אבל רק... נחזיר את המדינה מחדש, מיתיק עונה שנייה חבר'ה. כן. יאללה. נקבל את זה לעונה השנייה של מיתיק SMP! ננסה לה... ואנחנו בעונה השנייה של מיפיק. די חדש פה, אבל בואו נראה אם תשאירו את הדברים ואלה שוקו. קרה די אלים. אנחנו חוטפים לכולם דברים. אוקיי, אחלה. אני אומר, אני אעשה את הבית פה, הבית שלי. כי למה לא? אבל אין לי עצים. אז בוא נראה איפה אני יכול להשיג. בוא ניקח בית של מישהו. כי למה לא? טוב, אז אני הולך לעשות טיפה דברים, לסדר טיפה את הבית בסטון זה, ונחזור ונתחיל גם נעשה מיינינג. אותי? אני עשיתי בדברים ואז אני אלך למיינינג או משהו בואו נתחיל. טוב, עשיתי פה מיינינג, לפני איירון, ארקס ופיקס שפתחתי מריבה. חתכתי דיימונד פיקקס שאני אשיג איתו, איך קוראים לזה? אובסידיאן לפורטל ואנצ'נטד בוק. ויש לי עוד באיירון. עכשיו נחזור לבייס, לווילג'. בואו נראה מה עשינו היום.
עושה דברים, ודי מפחד לשים אותם פה. לא בא לי שתגבו, נראה לי אני אפילו שמצא משחק. אז זה הסרטון הראשון, הסרטון הקטן של BTK SMP. תנו לייק בסרט אם אהבתם, ושאני אמשיך לעלות לכם. סרטון הבא, ויאללה, ביי.